אנחנו משחקים בדפורמורס, מחכה שיש... בוא, אני אעשה לך פתיח. כן, תעשה פתיח. הגעתם ל... גול! לפני שהוא התחיל להקליט, הוא אמר לי בסוד כזה שהוא שם על כולכם זין, כל הצופים. אז סתם שתדעו, לא יודע. יום השלישים. כל הארבע צופים, אתם על הזין שלו. כל הארבע צופים, אני הכוכב שלכם. הוא לא מספר לכם, אבל הוא שולק בולבולים. לא אני אמרתי את זה. ניקיטה. קרשו. פוטי. וודקה. רשבי. בולס אין מי מאות. סטיין. רור. תשמע, דובי הזה אחד המצחיקים. לא, מה אתה עושה? אל תורים אותי, יפקת. לא! ליד אופו. ביי ביי. איפה זה? מה? אני פה, לא? אתה בשער שלך, לא בשלי. גול, גול, איזה גול, איזה גול. אני נותן לו, נותן לו. יא בוט! הלכתי שמעתי על השער שלך. לא. זה אחד אחד. מבטיח אני הורג אותך עוד שנייה. יא בן זונה! חשבתי את ה... את הגבע. אני ספורטיבי אחרי שרמוד. מה עשיתי? חייבת אותי? כן. אה, פאקינג הם. אה, לא, למה זה לא עף לי רחוק? יואו! ו... ו... אופ! ו... טוב! לא! לא! מי אתה? יואו! אופ! איפה אתה? איפה זה? לא! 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 זה לא עובד ככה! קרבי! יואו! יואו, איזה חטיפה! לא! קחת את הלטחי שם. לא! לא, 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 זה לא יכול לקרוא. לא! קורה בגול, אחי. איך יפה. אה! מה, אני יכול... אופה! לא! אהבתי אותך בטעות, יא חרא. איך הוא פה? לא! לא! פאק, הנה הם. אבל יפה שאתה לומד מהר עם ההגנות וזה. היי! לא! לא! לא, זין, ניצחת אותי, אתה די מוביל על זה. איך, סקן, מי זה סקן? איפה? פנקייק. איך, אפס. לא רוצה את זה, אתה מתופס טוב. אתה שיר, זה היה... אני יכול לעשות את זה. יואו! יואו! וואו, איזה קרב. קרב מוחד. לא, מה זה המהירות הזאת? זיין! זיין! מה זה המהירות הזאת? זה זיין. אני ספיצטור, אחי. גם אני. התאבדתי, לא רוצה. תרים. לא, לא רוצה, למה? אח יא, מה אתה מתעצבן, אה? זין. בוא, אני שואל, תיבד. רגע, רגע. לא רוצה. יו! יו! יש! מי אתה בכלל, יפה. אה, אתה מנסה להחליש אותי, אני? לא. אחלה אסיסט, איי.
לא, לא, למה אני קופט עליו ככה? פאק אני הכנסתי אותו. וואו. היי יריות זה? מה? את הכדור? לא חושב. אל תנסה למקרובת. יוז ממני יפן סונה. לך לשם אתה? חיים. לא. איזה מבלבל זה. לא, לא. לא נתן, לא. לא! לא! סיין שלי! איך זה עובד? אז עושה מכה שימני. איי! לא! לא! איזה עדיפה אחי! וואי וואי איזה יופי! זה היה דבר הכי יפה שיצא פה. לא! לא! אני עוזר לך יותר ממה שאני עוזר לעצמי. בואי. לא תופס יותר. לא! היי! אווי אווי. וואו! איזה הרמה. יו! טוב! איזה העדפה. לא! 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 זה לא הוגן! זה לא הוגן! טוב! משתמש בצ'יטי מי אפס. אני כדורגלן עכשיו. איזה יפה אבל שנפגשנו באוויר ואז נגחתי ממך. וואי תראה איזה הרמה. נגחת ממני את החיים. חלאס. כנס לשם. עמוד, עמוד. תלחץ קונטרול. תעלה את זה ליוטיוב שם, תעלה. תלחץ רגע קונטרול, תלחץ. אחי, אותך איתו לשער. מה אתה עושה, המניה הזה שלי? היי! יואו! בוא, ועד. לא! יבן צבנה. נכנס עם הכדור. איך! אפה. אני רואה אותך נופל, אני רואה אותך נופל. הוא מתחמק. גול! יבן צבנה. התחלת להעתיק, יא מניה. לא! חשבתי שאתה הכדור רגע. אם אתה הכדור. יפי! קרא לעצמי הטקטיקות המגעילות האלה. לא, לא, לא! ועד, אם אתה גבר, ועד. לא! גבר, איפה ממך? יפי, מכניס לי שתי פנדלים, בוא. בוא נעשה פנדלים. מכניס לי שתי גולים ב... יאללה, סע, איך לעמוד. אבל... מפה, סבבה? איפה, משם? מפה, כן. מאיפה שאני? לא, לא. אה, מהריבוע? מהריבוע פה, כן? זהו. או מהקוביה. סע. איך אני זורק את הכדור? כן, תניח טוב איזה. לא, זה רחוק מדי, נראה לי. או, הנה, סבבה. נו? וואו! לך לך תם אותו. יפה. זה היה פה סמק. תסביר לי. יאללה, סע. מה? לדיד, לך תם אותו. רגע, תן לי. זה אפס אתה.
סע, סע, סע. אה, לא, לא, יא אפס, יא אפס. ממשיך, ממשיך. פנדלים ממשיכים. יא אפס. יא אפס. יואן. יא אפס. איזה חיסוי. אתה לא יודע שפנדלים ממשיכים, אחי? סתם. מסתיים. לא, מה, עשינו אחד אחד, אז... אתה מתלהב ב... גם לך יש אותו, יפס. חלאס להרים, בלי להרים יותר. אה, בלי להרים, סבבה. בלי להרים. אוי. רק לשוער מותר להרים. ברחבה רק. לא! כמעט נכנסו אותך איתו. אוי. זה לא פרח, איך אני אשנה לו כיוון עכשיו? אתה מגיע להרחבה, אני אשנה לו כיוון. לא, לא. לא. היי. לא. זה החכה שלי, שי. של גיבור. לא. לא. כן. כן. לא. כן. איזה גול. לא. סמק. די. חבשתי, לא. מה? היי. מה אתה עושה? איזה הומו, וואי. זה היה מלוכלך. לא מלוכלך בשיט, אחי. אתה תתפוס אותו. מה זה נכנסתי אני? אני נכנסתי כאן. ואני אהבתי אותך. מחצית מוצלחת, מחצית מוצלחת. חילוף, חילוף. חילוף, חילוף. אשכרה עשיתי חילוף. לא! זה הגנה! לא! לא! זה הגנה! תסתכל את הדף תגידו... מה אתה עושה? לא חשבי להתאפס. ממתי כיוונים? ממתי זה השתנה? אז ברחבה מותר. רק לשוער, אחי. לא, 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 לא! ידיים, לא! זה חבל. לא, לא. וואי. הופה. איזה יפה זה. איפה אני? גול יפה, יו, הוא לוקח את זה, הוא לוקח את זה. היה יפה, היה יפה. אני לא רמאי. רמאי מת. אתה פשוט חוסם לי את הכדור. איך מפה? אתה חוסם לי את הכדור כל הזמן. יו, אני אשלם אותך. חוסם לך את הכדור, אה? כן. או, זה גול, זה נוט, 3-1, אחי. בוא, בוא. והמורים הולכים על אופשונס. אופשונס לוקח את המשחק. או, זה הרמה הוא מביא. דופק בשוטגן. או, אה, פאק. מה? לא שמתי להם? זה גול! יואו, יא בן זונה! 4-1, 17 שניות לסוף המשחק. אין סיכוי שגיבור מצליח. לא! איזה הומו! איזה חתיכה טובה. אין סיכוי שהוא מצליח. והוא נעלם בגול. אופשון סוחב אותו. במשחק מלוכלך אופשן לקח את זה. משחק מלוכלך מאוד. לא מלוכלך בשיט, אחי. אחלה משחק. מאוד מאוד מלוכלך.
מה, בוא נבדוק אם יש שם... מפריע לי לכדור! אתה בדיוק בלפני הנגחה שלי! במקרה! Shut the fuck up, you cunt!